התרגשתי מאוד, כי המהלך הזה בעצם התבשל בשבוע, שבוע וחצי האחרון. חיכיתי כבר לרגע הזה להגיע, להיות עם החברים בחדר הלבשה, לעלות לדשא. כי אני מגיע רעב מאוד לדקות משחק, רעב מאוד להיות חלק מקבוצה ולנסות לתרום מה שאני יכול לתרום. להגיד לך שאני נמצא בשיא הכושר אני לא יכול, כי אני לא נמצא בשיא הכושר. ואני כן יכול להגיד לך שבאתי לכל אימון ראשון, יצאתי אחרון מהמועדון, אני במצב גופני טוב. תאמן, זו החלטה של הצוות המקצועיים, נתתי לשחק כבר בשבת או לא, מבחינתי זה לגיטימי, כל החלטה. כמובן שציפיתי להישאר באירופה יותר משנתיים, זה לא סוד. בסיטואציה שנוצרה, שראיתי שבשנה האחרונה, וחשוב לי להדגיש שזה רק השנה האחרונה, כי לפני שנתיים כן שיחקתי קרוב ל-30 משחקים. אז בשנה האחרונה ראיתי שלא שיחקתי, וראיתי שהקריירה שלי בעצם, אני עומד במקום. וכשאתה עומד במקום בכדורגל, זה כמו שאתה נסוג, כי שחקנים אחרים שמשחקים חולפים על פניך ואתה בעצם לא משחק והיכולת לא משתפרת ואתה חלוד. ברגע שהגעתי למסקנה שהמעבר והחזרה לארץ היא דבר הכרחי לקריירה שלי, לא היה לי ספק איפה אני אשחק. וכמו שאתם בטח יודעים, מכבי חיפה זו לא הקבוצה היחידה שהציעה לי חוזה ולא הקבוצה היחידה מהארץ. כבר הצהרתי בעבר שכל עוד ירצו אותי במכבי חיפה, בארץ אשחק רק במכבי חיפה. כסף זה לא הדבר שמניע אותי. אם הייתי חושב על כסף, לא הייתי יושב פה כרגע. זה לא השיקול המרכזי שלי. הייתה לי בדיוק שיחה של שתי דקות עם ראובן. ברגע שהבנתי ממנו שזה חיובי, שהוא מעוניין שאני אגיע למועדון, בתוך פחות משתי דקות הגענו להחלטה שזה הצד החשוב לקריירה שלי, ולא היססתי לרגע. זו החלטה הדדית, זה לא שאני הטלתי וטו ואמרתי שאני לא רוצה לחתום על יותר מעונה, זה לא נכון. זו החלטה הדדית. במידה ובמהלך העונה נחליט שזה טוב לשני הצדדים, לא מן הנמנע שנאריך את החוזה. ימים יגידו, זו החלטה הדדית, זה לא החלטה רק שלי או רק של המועדון. השיקול המרכזי שלי זה לחזור לשחק כדורגל, לחזור ליהנות מכדורגל. כמובן שלא הייתי בנבחרת זה כן מפריע לי, וכמובן שאני רוצה לחזור לנבחרת זה שיקול, שיקול מרכזי כמובן. כרגע אני רוצה וצריך לעזור למכבי חיפה, לחזור למסלול הניצחונות, לחזור לעניינים כמה שיותר מהר, ואני מקווה לחזור גם לנבחרת ביום מן הימים. ברגע שהצוות המקצועי וההנהלה החליטו לקחת אותי, הם ידעו שאני לא השחקן שיעבור שניים, שלושה שחקנים וייתן ביתה לחיבור, ולא השחקן שייתן את הפס המתוחכם ולא יבשל 10 גולים בעונה. הם יודעים בדיוק מה אני יכול לתת למועדון, וכמו שציינת, אני חושב שיש לי גם הרבה מה לתרום לא רק על המגרש, אלא גם בחדר הלבשה, שזה דבר מאוד חשוב לקבוצה. למה 24? קודם כל אני לא רציתי לקחת מספר שתפוס ששחקן משחק בו, והבנתי ש-24 זה מספר שהיה פנוי. ומשהו קטן, שאני עליתי לקבוצת הבוגרים, לקבוצת הנוער, עליתי יחד עם שי בירוק, ו-21 היה פנוי ו-24 היה פנוי. במקרה יצא שאני לקחתי את ה-21 והוא את ה-24, אז עכשיו לי יצא לקחת את ה-24 וזהו. קודם כל אין ספק שיש פה סגל כישרוני מאוד, ראיתי משחקים, ראיתי דקות נהדרות ויש פה קבוצה מדהימה, אין ספק. מה שאני כן יכול לתרום זה כמו שאמרתי, קצת במנהיגות, אינפורמציה, דיבור במגרש, בחדר הלבשה, לעזור להנהיג, ומה שאמרתי זה בעצם זה עסקת חבילה, אם זה הביאו אותי כי ידעו שאני מסוגל לזה. אני מסכים איתך לגמרי, שני בלמים מצוינים, אבל אני לא מכיר קבוצת כדורגל בכל העולם שאין תחרות. אני אוכיח את עצמי, אם אני אהיה טוב באימונים אני אשחק. חובת ההוכחה היא עליי, אף אחד פה לא הביא מישהו שהולך לשחק ויהיה אימה. אני בא להוכיח את עצמי, חובת ההוכחה היא עליי, מה שעשיתי עבר, זהו. זה לא נותן לי שום נקודות זכות. אם אני אהיה טוב אני אשחק, אני צריך להילחם על המקום שלי. תפקיד של הוא יכול למלא גם אם אני אצטרך קשר אחורי, אם לא אז גם באמצע ימין, אמצע שמאל. אני חושב בכל התפקידים במרכז השדה. לגבי דקל? אתם, כמובן דקל עוד שיחק אצלי בנתניה, אם אתם זוכרים. אני זכור לי מאוד לטובה, כי אז הוא שדרג לנו את ההגנה, ואז הייתה לנו עונה מצוינת, ומאז הוא גם כן התקדם וחזר למכבי חיפה להרכב הראשון ולנבחרת, והוא הגיע עד לאן שהוא הגיע עד עתה.
אני שמח שהוא חוזר, אנחנו צריכים במצב שלנו נקודה מתוך 9, שזה פתיחה מאוד מאוד גרועה, אז אנחנו לא צריכים לדבר כרגע על קבוצות אחרות, על מיקום כזה או אחר, אנחנו צריכים קודם כל לחבר ניצחון, ניצחון ראשון, ואז להתחיל לטפס לכיוון למעלה, ואז אני אענה לכם על השאלות האלה. נכון לעכשיו, אין לנו, אנחנו לא ראויים לדבר על, על מיקום כזה או אחר, אלא רק על לחבר ניצחון ראשון. יש סיבות, אבל כמובן שאני עושה לי את החשבון שלי אחרי כל משחק, נתח את המשחק לגופו, וכמובן שגם אחרי שלושה משחקים אתה גם נתח את המשחק האחרון וגם את המשחקים בכלל. ואם צריכים להיות שינויים, אז אני אעשה שינויים. זה חלק מתפקיד שלי כמאמן, גם לדעת לקחת אחריות, במיוחד במצבים כאלה, ולהתעלות, לדעת להתעלות, ולעשות, אם צריך, את השינויים הנכונים, כדי שהקבוצה... תראה, יש הרכבים שהם יכולים להשתנות גם בהתאם למצב עצמו. אלה דברים שצריך לדעת, אי אפשר להתקבע על דבר אחד ולרוץ גם בתקופות טובות וגם בתקופות לא טובות. יש בתקופות לא טובות, צריך לנהוג קצת אחרת, ותחכו ותראו. קודם כל, אין ספק שאני לא בא באשמה לגבי הבלמים. אני חושב שהתוצאות שלנו עד עתה זה לא בגלל בלם או כזה או אחר, אלא בגלל קבוצה, כמשחק של קבוצה. כי אם אנחנו מגיעים למשחקים וטובים לפרקים רק, ולא לאורך משחק שלם, אז זה לא בעיה של בלם כזה או אחר, אלא בעיה שלנו כאופי של קבוצה. ובמבנה של הקבוצה, בסגנון של המשחק שלנו, אנחנו לא יודעים לשמור על זה את הדקות הטובות לאורך משחק שלם, ואני לא מטיל את האחריות על הבלמים. כנס, אתה יודע, אחרי שמפסידים, כמובן כל מה שתגיד, זה נשמע לא רציני או לא נכון להגיד, אבל אם מנתחים את המשחקים עצמם, אז הרבה דקות טובות היו, אבל כשהתוצאות הן לא טובות, אז זה לא שווה כלום. לגבי דקל, אני אדע ביומיים הקרובים, בשלושה ימים הקרובים, עד כמה הוא קשיר ולכמה זמן. ולגבי השינויים, זה חלק מהכדורגל. לגבי משומר, אני מאמין שהוא יהיה קשיר, אם נגעת בנקודה. אולי אשדוד זה קבוצה טובה, עם מאמן מצוין. הוא 9 נקודות מתוך 9, זה מראה על כך שהם... מוכנים, באו מוכנים יותר ולפתיחת העונה. אמנם זה לא אותם משחקים מה שאנחנו עברנו מה שהם, אבל אין ספק שגבי המשחק שלנו אנחנו קווים מאוד, אני בכל אופן מאוד מאמין שבמשחק הזה אנחנו נעשה את הניצחון הראשון. מתחילת העונה, לפני חודשיים, דיברנו על זה, ואני אמרתי שאנחנו רוצים להתחזק בקשר אחורי ועוד בלם ישראלי שיצטרף לסגל, וצירפנו, קשר אחורי ובלם, ובדרך לצערנו תמיר כהן נפצע, אז הצטרכנו להביא עוד קשר אחורי, שזה לא משהו שבא בהפתעה.